גריף רקורדס. ככה אתה עוזב אותי, איך תזדהן עם מזדהן? חשבתי שיש לנו חלומות להגשים פה. יא צעיר. אז קוראים לי קוק ואני מדבר נורא חלש, רק שומע על צבא וישר שבוז ממש. קיבלתי קצש בגלל שאני נחש, ולגריף בכיתי בגלל שחתמתי דחש. אז קוק יא לימון יא חתיכת קוף ים, אתה מסוגל למצוץ בשביל לקבל עוד קצת פזם. אם תמשיך לדבר ככה אתה תקבל בעיטה, ותבין זה כיסוי קסדס בכלל לא קומטה. אז בוא נחזור כמה חודשים לאחור, הגעת לבקום וקיבלת קצת בחור. יא בחור יא צעיר יא חתיכת צ'ון, תצעק שתשמע את הגור. והיום הראשון אתה תטחן ותטחן, במקלחות יגלו שיש לך קטן. מזומן כבר לא יהיה, תתרגל להיות אני. יש פה מישהו צעיר וזה בטח לא אני. אתה צעיר, אני צעיר, אתה צעיר, אני צעיר, אתה צעיר, הוא צעיר, אתה צעיר, לא לא הוא בכלל חזיר. צעיר, מי צעיר? צעיר, אני צעיר? צעיר, הוא צעיר. צעיר, לא, לא, צעיר. קוק מדפקה לט סמוק מדפקה, עוזב אותי לטוב הצל, וואלה אני את הילד קקה, מעביר את זה חלקה. אבל אח שלי תודה שאתה צהוב, הרי שלחו אותך למודיעין שדה. נסענו לאילת, מסתלתי לך את הישבן עם אדון תף שם בדוי, וגריף התקליטן עושה פרצוף של ינשוף שאתה לוקח לריאות. צעיר מרדן צהוב פלצן שמחמם מסלול. בוא נקווה שזה פעם האחרונה שאתה מתגייס, שהקצין עיון נראה אותך הוא בטח יתבאס. חתיכת נאחס כל היום קבל דוחות, הלוואי שתהיה סרסור ולא יהיו לך לקוחות. רק דביר כמוך מאבד את הטרקטורון ותעשה טובה, זה כבר מהארון. קוק כמו דפקה חתיכת מושפע, אתה לא טופק לא אמינם, אתה סתם פאקינג ביצה. אתה צעיר, אני צעיר, אתה צעיר, אני צעיר, אתה צעיר, הוא צעיר, אתה צעיר, לא לא הוא בכלל חזיר. צעיר, מי צעיר? צעיר, אני צעיר? צעיר, הוא צעיר. לא לא צעיר. צעיר. בוא נגיד לו פשוט מה אנחנו חושבים עליו אחי, אולי הפעם זה יצחיק. אולי זה ביל אחי. רק זה עם עין או עם א'? קוק זה עם קוף? צעיר זה עם צדיק? סינל, קוק, סינל, קוק, סינל, קוק, סינל. אולי בוא נשתוב. גריף רקורד. בוא'נה אתה צעיר, אתה קולט שאתה צעיר אחי? מה אתה רוצה? מה הקשר? אתה פשוט צעיר, קוק. אתה קולט יענו שאתה התגייס תמת. חושבתי על זה. היום השתגעתי אחי. אתה השארת אותי לבד היום וחשבתי מתי אתה משתחרר, אתה מבין? אתה תשתחרר, שאני אהיה בגלים שם בתאילנד. נתפוס בדיוק גל.